Marsh Pink. Yo, yo. בחניון של הבית שלי, אז קצת חשוך, אבל רק אני רוצה להגיד לכם כמה מילים. היום אני נפגש עם הגנג ואנחנו הולכים לנסוע באיזה ספוט שאני לא מכיר, איזה בית ספר, אז נקווה שלא יהיה חם מדי, למה חמש, נקווה שנצליח לרכב בכלל. ואני רוצה להגיד לכם איזה משהו, הרבה רשמו לי הגנג, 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 אתם חושבים הגנג זה אנשים ספציפיים, אז בואו אני אסביר לכם משהו לגבי הגנג. זה לא אנשים ספציפיים, הגנג בעצם זה מי שבא באותו יום להצטלם לסרטונים. מי שבאותו יום מצטלם איתי לסרטון עצמו, זה הגנג של אותו יום, אוקיי? אז הגנג כל הזמן מתחלף. הגנג זה מי שבא באותו יום לרכב איתי, סבבה? טוב, אז אחרי שהבהרתי לכם את זה, אני יכול לצאת לדרך, יאללה ביי. בוא נוציא את האופניים מהאוטו. אני רוצה להראות לכם שאחרי שבוריס דפק פה קטע, דפק קטע לבוקסה, הבאתי בוקסה חדשה. יאללה, אני הגעתי פה לאיזה ספוט, לא הייתי פה גם אף פעם, אבל זה לא הבית ספר המדובר. ננסה להתחמם פה למרות שכבר חם לי. צער. מה קורה אחי? וואלה בסדר, מה איזה ספוט פסיכי אחי, מה זה? עם מי באת? אתה חושב פה זה פיקניק? איזה פיקניק? פיקניק בדשא. לא, לא, מורידים את המשקפיים. מה אתה צריך? פאמפ? פאמפ, פאמפ. I forget to pump my back wheel. Go outside from my home and I see I have a puncher. You have puncher, huh? I have little pump, you know? Okay, where is this? It's tough. You need now? Yeah. יאללה, בוא. לא, פה קרוב. יאללה, פאמפ. טוב, בא שומר, אמר הוא קורא לפוליס, אנחנו נמשיך לספוט הבא, נכון? מה הספוט הבא? זה בית ספר. יאללה גו. בר שפין. אין כפי. ביי. הולך הבית עם פאנצ'ר, נכון? מה זה? זה קל. הוא חושב זה קל. יו, יו.
יואו, איזה דפוק. לא נחשב, לא נחשב, לא נחת. וואלה, לא נחשב, הוא לא נחת על ה... לא נחשב, כל העין כפיים שהוא עשה לא נחשב. וואלה, לא נחשב. לא נחשב, אחי. לא נחת על הפדלים. מה זה, אני יכול לעשות יותר טוב מזה, למה... אני נוחת, מה זה? מה, למה מה קרה? אני לא אכנס. אה, כן? סקת שתייה. טוטקי. מה זה, של רוסים? וואלה, לא. לא של רוסים? יאללה, בוא לבית ספר, בוא. ישבתי פה שתי דקות, עשיתי שלולית של זהה. אמרתי לכם, יום חם זה אי אפשר, זה קשה. חווה פה. תביא לי. תודה רבה. זהו, מנוחה? נשק סודי. היה נגיעה עם הצמיג. בסדר? בסדר? הכל בקליפ אחד, בסדר? בסדר. What you do, Sasha? Wall speed. Train. כמה זה? How much? How many? Count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. יש ברסטן? הולי שיט, אוי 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 אוי, מכה ראשונה ישר כאילו סתם אחי. Very good, very good. יואו, מעניין אם אני עושה לבר ככה. לבר? לבר בדוק. יאני זה צ'יל, אה? זי גדול. זי ורי זי. זי. ורי מאץ' זי. תודה רבה, זי. איזה מסריח, אחי. זי, זי, זי. זי, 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 זי. פאק, אבל שתיים על הצוף, יא גזור. אחי, יותר מדי כוח. אם עוד נביא לו אגרוף לפנים. די אחי, די, התעייפתי, די. תהיה, כולך מים. תיקח את הראשון. Ha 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 ha!
360! 360 עשית. איי! מי עושה 180 במדרגות, אחי? זה של שנות ה-90. 360? מה הוא עושה? אמרתי לך 180 בר! 180 בר ספין! קאונט? בטח קאונט, אחי. יא מפציצולוג. הפציצו את החיים. המפציצים. יפה מקס, דפקת את ה-360 בסוף. פחדתי ממש. יש. אך זהו, אני נפטרתי. איזה חום, אני נוטף כמו לא יודע מה. אני הולך לנוח. טריבונות האלה? תשמעו, הפצצתם את החיים. סוויטי, סוויטי, everybody סוויטי. כן, יאללה. כולם מזים כמו לא יודע מה. שיער רד אנד שולדרס. פארמר. אה? טוב, אני לא אפסיק להזיע בחיים. מה יש לך להגיד על ההפצצות שהיו פה? השתדלנו מאוד. לא עשית טלאק? אולי עשיתי, אבל זה לסרטון. לא עשית טלאק. חבל. רוצה לעשות רגע? לא. זהו, הולכים הביתה? עייף. כן, הביתה. הביתה. יאללה, פקה. פקה את הסבידניה. מה לא בואי? למה לא עשית טלאק? לא, הייתי עסוק בלאכול. יאללה, פיסונצ'יק. יאללה, ביי, הכי אחלה, 360. אחלה, תודה רבה. טוב, בקיצור, אני הולך הביתה, הם הפציצו את החיים. וזהו, תעשו סאבסקרייב דחוף אם אתם לא עושים, תלכו מפה.